היי לכולם ולכולם. איזו שנה הייתה לנו. מטורפת עם הקורונה הזאת. סגרים, בידודים. והרבה, הרבה, הרבה זמן בבית. אז... יש לנו משהו שבטוח ירים את מצב הרוח. צוות הצלרי, צוות כולם. עובדה חדשה. מטורללת. מבולבלת. ומאוד, מאוד, מאוד. מאוד, מאוד מצחיקה. אז נתראה בעונה החדשה. בניק ג'וניור, אל תפספסו. ביי. ביי. צוות הצלה, עונה חדשה, ראשון עד חמישי ב7:15 וב4:15 בניק ג'וניור.